שלום אבא, ושלום לכם, למי שמקשיב. אני צריך פה ללחוץ על אבא, קונטיניו. אתה לא צריך לעשות כלום. זהו. אז שלום לכולם. עכשיו אנחנו נתחיל בשיחה השלישית שלנו, ברעיון השלישי עם אבא שלי, ראובן סופר, ונתחיל פה בפרק נוסף בסדרה של החיים של אבא. דיברנו, כמו שאתם יודעים, על הסבים, על הסבא רבא, על הסבתא רבא, ועכשיו על החיים של אבא בארגנטינה, ואת הפרק לעלייה לישראל. אז שלום אבא. שלום וברכה, מה שלומך? אני בסדר בקוריאה, ואני מאוד שמח שאנחנו ממשיכים ברעיון הזה, למען הדורות הבאים שיקשיבו, ואולי ייהנו גם. אז אני רוצה לשאול אותך, אבא, מתי הצטרפת לפעילויות שקשורות בקהילה היהודית בארגנטינה? טוב. אמרתי לכם בסיפור הראשון, שבמקרה, הייתי ממש ילד קטן, בן 7-8, כאשר הייתי בבית הספר, ובאו חבר'ה מתנועת בית"ר, בהנהגתו של בן דוד שלי היקר, קצ'ו, והוא בא לעזור לי בגלל שהייתה אווירה מאוד מתוחה בתקופה של התחלת המלחמה באירופה, ואז התחילה תסיסה בציבוריות הארגנטינאית, וזה התבטא בפשוט עלבונות אנטישמיות, אנחנו היינו 2 ילדים בכיתה יהודים, בית ספר מאוד יוקרתי, וגם המורים לא היו אובייקטיביים, היו כמה שהיו ממש מזוהים עם הצד הלא נכון, ובן דוד שלי אמר לי, תשמע, אנחנו לא מוכנים שאתה תסבול, אנחנו נבוא כל בוקר, כל צהריים, ברגע שאתה מסיים את הבית ספר, אנחנו נעמוד בחוץ, ואוי שמישהו יתקרב אליך, ואז ברגע שזה התחיל, הכל נעשה יותר שקט, וכמובן שעברו כמה ימים, שבועות וזה, ולאט לאט, ואז הוא אומר לי, למה שלא תבוא לקן של התנועה של בית"ר, איפה אני הייתי יכול להיות בשומר הצעיר או בדרור או במקום אחר, אבל הוא היה בבית"ר, ואז אני אמרתי למה לא. הייתי ילד, אני בבית לא הייתי מחובר בכלל לשום דבר, לא קהילתי ולא יהודי, בבית שמרו, הדבר היחידי יהודי זה שכשההורים לא רצו שאני אדע משהו, דיברו ביניהם ביידיש. הם דיברו יידיש פרפקט, אפילו שיחקו ביידיש, אבל שיחקו מבחינת תיאטרון, אבל אני לא הייתי מחובר לכל, הייתי ילד, מה... אבא, אני רוצה לשאול אותך, מה היו ההשלכות של הפעילויות האלו בקהילה היהודית בארגנטינה על החיים שלך לאחר מכן? מה היו ההשלכות? למה זה הוביל? תשמע, קודם כל הוביל אותנו אישית, לכל אחד מאיתנו נתן לנו את ההדלקה של הפעילות שלנו בקהילה. כמובן שהפעילות הזאת הייתה לה השלכות רבות, בגלל שזה חיזק את הזהות הלאומי, וישראל לא הייתה קיימת, שנת 40, והתחילו פעולות, מכיוון שהתחילו גם פעולות של עזרה לאירופה, אף על פי שלא ידעו מה קורה באירופה, לא ידעו מה קורה עם היהודים באירופה, בכל זאת היהודים התגייסו ואספו כסף, אספו בגדים, עשו תרומות, כל מיני דברים, ואנחנו היינו בקהילה, היו 2-3 תנועות שפעלו,
הייתה תנועת דרור, שהיה דרור שהיו קשורים למפא"י, והיו סוציאליסטים, וכמובן הקיבוץ הוא במרכזו, ואחר כך היה שם גם הנוער הציוני, שזה תנועה ליברלים, קצת יותר מסורתי, לא דתי, אבל מסורתי, והייתה תנועה דרור של פלג אחר, שזה אחדות עבודה. עכשיו, מה קורה? אנחנו היינו בית"ר. בית"ר זו הייתה תנועה שהזדהתה עם מאבק נגד הבריטים. זה ברור, אנחנו בית"ר, זה היה קשור לארגון צבאי לאומי בארץ וזה. אז לנו היה אפיון הרבה יותר קיצוני מבחינה זאת, אנחנו פעלנו על פי הוראות של התנועה, כן, שהמרכז היה בבואנוס איירס, על פי הוראות של התנועה אנחנו התחלנו לעשות פעולות, היינו ילדים, הייתי בן 14, 13, התחלנו לעשות פעולות, אפילו פחות, עשינו פעולות נגד הבריטים. כן, סיפרת על זה בפרק הקודם. אתה בסופו של דבר, אתה הפכת למדריך בתנועה הזו. מה היה התפקיד שלך בדיוק כמדריך? תראה, בהדרכה אנחנו קיבלנו מתווה מסוים, מה ללמד, מה לחפש. אז הופיע ספר היסטוריה יהודית של דובנוב שהיה בעברית, אולי באנגלית, לא יודע, אבל קיבלנו את זה בתרגום בספרדית, ומשם לקחנו את היסטוריה יהודית, אז למדנו על המלכים, על שמשון, ואני זוכר הבן דוד שלי אמר לי, נכון שאתה קיבלת מכות בבית ספר ועד שהתגברת, אבל תדע דבר אחד, את זה אני לא אשכח, לעולם אני לא אשכח, שהוא אמר לי שתדע שאתה בן מלך, אתה בן של מלכים לוחמים, והיו שם מלך דוד ומלך שלמה ושמשון, לא היה שום דבר דתי. כן. זה ברור, הדתיות לא נכנסה לנושא הזה, ובכלל אף תנועה לא התעסקה בדת, דת לא היה מחוץ לזה. בקהילה, איפה שאנחנו פעלנו, שזה מרכז מאוד גדול, היה אולם גדול מאוד, איפה שעשו שם את החתונות ואת המסיבות וזה, אולם גדול, גם התפללו, לא הרבה, אנשים, כמה אנשים, שתמיד בכל קהילה היו שם כמה אנשים שהתפללו, למעלה, בקומה ראשונה, למטה זה היה יותר החלק אשכנזי, למעלה, שזה היה רוב של הקהילה, למעלה היה אולם קטן יותר שהתפללו הספרדים. עכשיו מה מעניין, תראה מה זה מעניין, אנחנו התאהבנו בשפה העברית, אנחנו למדנו, לא ידענו כלום, לא היה לנו מי שילמד אותנו גם. שנות 40, אף אחד לא ידע מילה בזה, אבל אנחנו קיבלנו את השירונים, של שירים יהודים, ישראלים, אבל באותיות לטיניות, ואז שרנו על פי מה שכתוב בשירונים. עכשיו אנחנו כל כך אהבנו את הצליל של השפה, משהו מוזר, משהו אקזוטי, שאנחנו רצינו שאנשים ידעו שאנחנו מזוהים עם זה, אז דיברנו בינינו עם השירים. זאת אומרת, לקחנו שיר ולקחנו פלג של השיר, למשל, אני באתי למישהו ואמרתי, ארצה לי, לא ידענו מה זה, לא ידענו מה אנחנו מדברים, אבל זה שיר, בטח לא משהו, ארצה לינו, כבר חרשנו, והשני ענה, שורו אביטורו, שירים בתור שפה, שאנשים ישמעו, שאנחנו מדברים עברית, זה דבר מוזר, דבר נדיר. אבל למה אני אומר לך שלמעלה בקהילה הספרדית
הם דיברו עברית יותר נכונה, זאת אומרת העברה הספרדית הייתה יותר מקורית, העברה האשכנזית היא מעוותת קצת, בגלל שהיא מעורבת עם המסורת הגרמנית והאירופית, ואז אנחנו אהבנו לעלות למעלה לשמוע את התפילה, אף על פי שלא היינו דתיים ולא קשרנו את זה לנושא הדתי, רק לשמוע את העברית הנכונה, את העברית היותר, שעל ידי התפילה אנחנו שמענו את העברית הנכונה, וזה היה מדהים, זה היה פשוט בשבילנו התרוממות רוח, שאנחנו יכולנו, ושרנו ורקדנו, עשינו ריקודים, התחרנו בין התנועות, מי עושה את הריקודים וזה בצורה יותר טובה, וזה באולם ביום שבת שהיינו נפגשים כולם מדרור וכולנו היינו שמה, אז היה מפגש של אז כמדריך, מה עשית בדיוק? מה היה תפקיד? אמרו לנו, נתנו לנו מתווה מסוים ללמוד את זה מההיסטוריה היהודית ומה שקורה בארץ, מה שקורה עם הבריטים. אתה מדריך, הייתה לך קבוצה, ומה הדרכת אותה? מאיזה תחום? כללי, אנחנו דיברנו על כל מיני נושאים, למשל הנושא של המאבק להקמת המדינה, שזה היה עוד בראשית, שנת 40, 8 שנים לפני הקמת המדינה, והכל זה היה מבוסס על המאבק נגד הבריטים, אצלנו בביתר. בתנועות הסוציאליסטיות הם דיברו על הקיבוץ, אנחנו בכלל לא. אנחנו לא היינו קשורים לתנועה קיבוצית, בכלל לא. לא דת שאני רוצה להדגיש שזה, התנועות של הנוער הארגנטינאי לא היו קשורים לנושאים דתיים, לא הייתה שום תחושה של קדושה. מדינת הארץ היא לא הייתה קדושה, היא לא ירושלים, היא לא המקום איפה שהיה בית המקדש, שום דבר, לא הייתה שום זיקה לקדושה ולדת. לא חיינו על פי מצוות, כל אחד חי את החיים שלו, כמו בארגנטינה, כולנו היינו מאוד מחוברים, לפני שנכנסנו לתנועה וגם תוך כדי היינו מחוברים להוויה הארגנטינאי, מה שקורה בציבוריות הארגנטינאית, אצל הנוער הארגנטינאי, לרוב היה מחובר לתנועות שמאלניות, שזה קשורים לאנשי עבודה, לאנשי מלאכה, והמאבק שלהם, הממשלות היו ממשלות שמרניות, ימניות, ואז היה מאבק, וכל הנוער, כולנו היינו סטודנטים, או שלמדנו בבית הספר העממי, או אחר כך בתיכון עוד יותר, אנחנו היינו מזוהים עם הדבר הזה, אף על פי שאנחנו אלו שנכנסנו לתנועות, לאט לאט איבדנו את הקשר עם המציאות של המדינה. אנחנו היינו יותר קשורים והקשבנו יותר למה שקורה בארץ. אנחנו כבר היינו מזוהים עם הארץ, מאוד מזוהים עם הארץ. אז באמת אני רץ קדימה קצת, ומתי באמת החלטת שאתה עולה לישראל ומשאיר את ההורים והמשפחה מאחורה? מה? עוד פעם? מתי החלטת שאתה עולה לישראל ומשאיר את ההורים ואת המשפחה? טוב, זה היה תהליך, רגע. כן. זה מה שאני רוצה, אני חושב שאני קצת הסברתי את הדבר הזה. כן, נגענו. כן, אנחנו עושים איזו סינתזה של כל מה ש... כן, קצת... לאט לאט, הקשר עם התנועה, קודם כל עם ביתר היה עד 48. ב-48 כולנו עזבנו את ביתר, וחלק מהחבר'ה מתנועות אחרות גם התחילו
התחילו להתערות, להתפזר, וחלק נשארו, והתנועות החלוציות, כמו דרור השומר הצעיר, תנועות ממש, תנועות ממוסדות, רציניות, אז הם הדבר הראשון שעשו, הקימו בבואנוס איירס, בקרבת בואנוס איירס, הקימו קיבוץ הכשרה. זאת אומרת, זה היה מקום איפה שאלו שעמדו לעלות לארץ, עברו דרך הקיבוץ הכשרה, חיו חיים משותפים, למדו קצת חקלאות, משהו די מארגנטינאי, לא כל כך קשור לארץ, כי אחר כך כשהגענו לארץ בכלל זה לא היה אותו דבר, אבל בכל אופן אנשים חיו במשך תקופה מסוימת בקיבוץ הכשרה. היו בקיבוץ הכשרה, זה הדבר הזה, ואחר כך אני חייב לומר, וזה חשוב מאוד, כי זה אולי אצלנו, יתר התנועות זה לא משנה, היו לי בני דודים בשומר הצעיר, וכל מיני, היו חבר'ה שהם כבר היו מדריכים ומנהיגים בתנועת השומר הצעיר, בעיקר. ובשנת 48' אנחנו עזבנו את כל אחד היה בודד ככה, ובבואנוס איירס, במכבי בואנוס איירס, שזה מרכז של ספורט ושל חיים חברתיים מאוד רציני, זה לא רק בבואנוס איירס, בכל ארגנטינה יש מכבי, בכל מקום, ברוסריו, בקורדובה, בכל מיני מקומות, יש מכבי, ובמכבי קבוצה לא גדולה של חברים, אולי מספר חברים, החליטו החלטה מאוד משמעותית. הם אמרו, אנחנו לא יכולים לחיות על פי מה שקורה בארץ מבחינה מאבק בין מפלגות וכל הדבר הזה, ואנחנו חייבים להקים איזה ארגון שלא יהיה קשור לשום מפלגה, שיכול לקבל לתוכו כל מי שרוצה, ובעיקר אלו שהיו בתנועות נוער לפני זה, כמו אנשי בית"ר או אנשי הנוער הציוני, חבר'ה שהיו בתנועות אחרות, יכולים להיכנס ואנחנו ניצור תנועה בלתי מפלגתית. אנחנו נקים תנועה שלא משנה איזה דעה יש לך פוליטית, אנחנו נחיה על פי תוכנית מסודרת, נעלה לארץ ואולי אפילו נקים קיבוץ משלנו. זה היה הכיוון ברור, קיבוץ. לא היה עלייה לארץ, כאילו כמו שעכשיו, עכשיו כבר לא מכוונים לקיבוץ, היום מכוונים לארץ, באים לאוניברסיטה, באים לעבוד בהייטק, לא, אז האידיאל זה היה להקים קיבוץ או להצטרף לקיבוץ ותיק, וזה היה ככה בדרור, זה היה ככה בשומר הצעיר, גם הקימו קיבוצים חדשים וגם חלק הצטרפו לקיבוצים ותיקים בתור השלמה. אנחנו היינו דבר חדש, היינו 4-5 חבר'ה שהתחילו, לאט לאט הצטרפו עוד ועוד, עכשיו הם עבדו במכבי בואנוס איירס. עכשיו אני זוכר כשפתאום בעיר שלנו, לפלטה, הגיע, גם היינו במכבי, עשינו ספורט במכבי, ופתאום הגיע מישהו משם, מהתנועה, התנועה חדשה כאילו, ובא לעשות התעמלות איתנו. התחיל עם התעמלות וזה, ואחר כך הוא שוחח איתנו והכניס אותנו לעניין שאנחנו מקימים תנועה חדשה שאין לא קשורה לשום מפלגה ולשום... זה מצא חן בהרבה אנשים, והקמנו אז באותו רגע תנועה חלוצית מכבי. זה היה תנועה חלוצית מכבי, זאת אומרת תנועה שהיא מחנכת לעלייה, עוד לא חינכנו כי עוד לא היינו, לא התארגנו, אבל הכוונה היא לחנך לעלייה חלוצית לארץ, ללא קשר עם מפלגות.
זה היה מאוד חשוב, הנושא הבלתי מפלגתיות זה היה מאוד מאוד חשוב. החבר'ה בבואנוס איירס לא נשארו שקטים ועבדו בתוך מכבי, ואנשי מכבי, שזה מועדון ספורט ומועדון חברתי, לא כל כך ראו את זה בעיניים יפות, שיש תנועה חלוצית בתוך מכבי שמחנכת לעלייה ולוקח, התנועה לוקחת ילדים או נוער ומחנך אותה לעלייה לארץ, מה פתאום, ב-48, מה פתאום, אפשר להיות ציוני, מה שנקרא ציוני דה סלון, ציוני, לדבר על ציונות, לדבר על הארץ וזה, אבל לעלות לארץ, מה פתאום, אנחנו בארגנטינה בסדר, מה קורה בארגנטינה, הכל בסדר. ואומנם פה ושם איזה מהפכה או איזה משהו, לא היה כל כך, ואז הם גירשו את הקבוצה הזאת ממכבי, ממש גירשו אותה, לא נתנו להם להיכנס. ואז החבר'ה לא חזרו אחורה, הם התאספו באחד מרחובות בואנוס איירס, בפינה מסוימת מאוד מאוד הומה אדם, ושם קיימו את המפגשים, ומשם יצאו לפארקים וזה, ולאט לאט התנועה הזאת עוד יום ועוד יום ועוד יום, עוד חניכים, אבל הם עשו דבר מאוד חכם. הם קשרו קשר עם כל מיני מרכזים של נוער, לא מכבי, מרכזים אחרים של נוער, שלא היו קשורים למפלגות כלשהם, למשהו, לאיזה זרם מפלגתי או זה, והם הביאו אותם ביחד. אנחנו הקמנו איזה ועד מאחד של כל הארגונים האלו, כולל הקבוצה שהייתה בבואנוס איירס. אני מקשיב לך. אני רואה את אני מקשיב, תמשיך, אבא. ואז הוועד המאחד הזה עוד לא התאחדו, אבל פעלו באופן משותף. בתנועה חלוצית מכבי שברחה או בטח גירשו אותם מבואנוס איירס, הם קיבלו את התמיכה של ההנהלה של מכבי לה פלטה. ומכבי לה פלטה, שזה היה המקום שלי, איפה שאני נמצא, הייתי, הם נתנו את החסות לתנועה החדשה, לתנועה חלוצית מכבי, והוועידה הראשונה של מכבי, של תנועה חלוצית מכבי, הייתה בלה פלטה. עד עכשיו אתה שומע? שומע, בטח אתה שומע. חיביתי את המצלמה פשוט, זה בסדר. עכשיו אבא, אני רוצה לשאול אותך שאלה, כן. דיברנו על מתי החלטת שאתה עולה לישראל, ואתה מסביר את זה עכשיו, והאם אתה זוכר, אם היו לך איזה התלבטויות מסביב להחלטה הזו, לעלות, לא לעלות? אני לא שומע טוב. אני שואל אם אתה זוכר מה היו ההתלבטויות שלך סביב ההחלטה לעלות לישראל, היו לך התלבטויות? לא, רגע, יש פה משהו לא שומע? לא, יש פה use אפליקציה. לא, אתה שומע אותי? כן, רק רגע. אני שומע ולא רואה אותך. בסדר, יופי. אז אני שואל אם אתה זוכר, האם היו לך התלבטויות סביב ההחלטה לעלות לישראל, לעלות או לא לעלות? זה מאוחר יותר, הרבה יותר מאוחר. הרבה יותר מאוחר. קודם כל, אנחנו התארגנו בתנועה הזאת מעט זמן, עד שבין כל הגורמים ששיתפנו פעולה, החלטנו להקים תנועה של כולם, תנועה אחת. ועשינו איזה מין ועידה, והוועידה הזאת קבעה שאנחנו מקימים תנועת למרחב, שזאת תנועה בלתי מפלגתית.
זה כשאנחנו קבענו את הדבר הזה, זה היה פיצוץ. למה פיצוץ? בגלל שכל התנועות התנפלו עלינו. קודם כל היו תנועות שחדרו אלינו בתוך התנועה, ממש בפעולה חתרנית, על מנת לקחת חניכים משם, מהתנועה הזאת החדשה, שעוד לא הייתה כל כך מסודרת, חזקה וזה. ברגע שהבנו שיש פה איזשהו תולעת, שיש בעיות, אנחנו התארגנו בצורה מאוד, ולאט לאט התנועה התחזקה והוסיפה עוד כן בקורדובה ועוד כן ברוסריו ועוד כן בביה בלנקה. לאט לאט אנחנו התפשטנו למקומות שונים. כמובן שזה דרש שחברים מהתנועה יצאו להתגייס בשביל לארגן את הכלים האלו, ואז לאט לאט אנשים התחילו לצאת לעבודות במקומות חברים אחרים. היו כאלו שבאו ללה-פלטה, היו כאלו שהלכו לקורדובה, במקומות שונים בארגנטינה. זה היה בערך ב-49, 48, 49. אבל ב-49 עשינו דבר שלפי דעתי זה היה, איך אפשר להגיד, היה פיצוצי, בגלל שבשביל תנועה כמו שלנו לעשות את הדבר הזה, זה היה ממש הרפתקה בלתי רגילה. אנחנו אמרנו, אם לשומר הצעיר ולדרור יש קיבוץ הכשרה, גם אנחנו נקים קיבוץ הכשרה משלנו. ואנחנו, זה לא סיפרתי, וזה רציתי לספר דווקא, אנחנו התארגנו, ולקיבוץ הכשרה התגייסו חברים שכבר רצו להיות בהכשרה בשביל לעלות לארץ. הייתה כבר קבוצה לא קטנה של חבר'ה מבוגרים יותר, שהם רצו להיות בהכשרה איזו תקופה של שנה, או 9 חודשים, משהו כזה, ללמוד קצת חקלאות, ללמוד חיים בשיתוף, ממש כמו בקיבוץ, ולעבור תקופה בהכשרה. ואנחנו החלטנו להקים הכשרה כבר ב-49. זה ממש תעוזה בלתי רגילה, כי זה מאמץ מאוד מאוד גדול. ואנחנו הקמנו את ההכשרה שלנו ביישוב, בקולוניה של ברון הירש, בצפון ארגנטינה, במויססוויל. מויססוויל זה יישוב, אולי היישוב הראשון של ברון הירש, שאני פעם סיפרתי על ההורים שלי וזה, אז זה היה יישוב, אנחנו הקמנו שם את קיבוץ הכשרה, ושם התחלנו את קיבוץ הכשרה, והקבוצה הראשונה כבר התמקמה במקום, והתכוננה, ובשנת 51 יצא הגרעין הראשון שלנו לארץ. חברים יצאו מתנועת למרחב לישראל, אבל לא היה לנו כלום בישראל, לא היה לנו איפה להיות. אז אנחנו קשרנו קשר עם קבוצת כנרת, שזאת אחד מהקיבוצים הראשונים בארץ, ששם אנחנו נעבור את ההכשרה, נרכז את הכוח שלנו, כל פעם גרעין ועוד גרעין ועוד גרעין, עד שנוכל לצאת להתיישבות שלנו, לקיבוץ שלנו. וההכשרה היא נמשכה מספר שנים, אחר כך אני אספר איך זה נגמר. עכשיו, בקשר יש לי שאלה על המשפחה שלך, מה היה המצב הסוציו-אקונומי של המשפחה שלך בארגנטינה באותה תקופה שאתה מדבר עליה? אין, אבא שלי היה מסודר בצורה בלתי רגילה, אמא לא הייתה צריכה לעבוד, לחוץ, כן? אבא עבד בבית חרושת לטקסטיל בריטי, והוא היה בעמדה מאוד מאוד בכירה, והרוויח יפה, והיה לו אוטו משלו, דבר לא כל כך מובן מאליו. באותה תקופה אנחנו היינו ממש מסודרים מבחינה כלכלית,
וכשאני נכנסתי לתנועה, כמובן, בינתיים הייתי קשור עם המשפחה, אבל לאט לאט, כבר כשהתקרב לרגע שאני בעצם עוזב את המשפחה. זה היה כבר בתנועת למרחב, בשנת 51, כאשר הגרעין שלנו הראשון עולה לארץ, אנחנו החבר'ה של הגיל שלי עברנו להיות המנהיגים של התנועה. כן. אנחנו היינו המנהיגים, ואז באותו רגע הייתי בכיתה רביעית, כן. בתיכון, כיתה ד' בתיכון, כן. ובאתי להורים ואמרתי אני עוזב את בית הספר, אני לא ממשיך ללמוד, אני מתנדב טוטלי לתנועה. כמובן היה מאבק לא קטן, ויכוח וזה, אבל הם קיבלו את זה, לא הייתה להם ברירה. אני כבר הייתי מעורה בכל הנושא של התנועה, ובעצם כמעט אפשר להגיד שאני הייתי חצי בלה פלטה וחצי בבואנוס איירס, כי הייתי בין המנהיגים של התנועה. עכשיו, מה קורה? בשנת, הגרעין שלי, הקבוצה שלי, הייתה צריכה להיות הקבוצה הרביעית שעולה לארץ. בינתיים עלתה קבוצה ראשונה, והשנייה כבר התכוננה בהכשרה במוססוויל, שזה סיפור לחוד. מוססוויל זה בהכשרה, זה משהו מיוחד במינו, זה לא דבר שאפשר לסכם אותו בשתי מילים, אבל לא חשוב, אנחנו אולי באיזושהי הזדמנות אנחנו נחזור לזה. מה הפירוש של השם הזה, מוססוויל? מוססוויל זה מויסס, נדמה לי שזה על שם של ברון הירש. היום דרך אגב מויססוויל היא נשארה, זה יישוב שכבר לא בדיוק כולם יהודים, אבל היא קיבלה את ההוקרה של האונסקו. כן? בתור יישוב ראשון של הקולוניות היהודיות בארגנטינה. יפה. עכשיו, מה קורה? אני כבר ב-51, אני כבר לרוב, אני בבואנוס איירס וגם בלה פלטה, וכבר ניתקתי קשר כלכלי עם ההורים. כן. אני לא הייתי צריך לקבל שום דבר, חוץ מפה ושמה אני הייתי נפגש עם אבא שלי בבואנוס איירס, היינו הולכים לאכול צהריים או משהו, לפחות הייתי אוכל, כי ככה אנחנו קיבלנו תקציב מאוד מצומצם מטעם התנועה, ועד כדי כך שלא היה לנו בשביל לקנות בגדים, אנחנו עם אותם הבגדים היינו די שלפרים, וחוץ מזה למשל צהריים, כל האלו שהיו מגויסים בתנועות, לא רק בתנועה שלנו אלא גם בשומר הצעיר, גם בדרור וזה, הם קיבלו עזרה של הסוכנות בשביל לאכול צהריים באיזה מקום מרכזי, איזה חדר אוכל מרכזי של הקהילה בבואנוס איירס, ושם היינו באים בצהריים, היינו נפגשים כל החבר'ה שהיו מגויסים והיינו אוכלים צהריים ביחד, אוכל יהודי, ממש יהודי, וזה היה בסדר גמור. אני זוכר אפילו את הטבח. העיקר, אנחנו התכוננו כבר לעלות, זאת אומרת, אוטוטו, אני הגרעין הרביעי, זה עוד, אני צריך לעבור להכשרה וזה, ופתאום באים אליי ואומרים לי, לא, אתה לא יוצא, אתה לא עולה לארץ, אתה הולך קודם, אתה יוצא לישראל, למכון למדריכי חוץ לארץ, ואתה תלמד שם שנה, ותחזור ותיתן שנתיים לתנועה. לא הייתה ברירה, אני לא התווכחתי, כי שם קיבלנו את ההחלטות במשותף, והיה חשוב שאני הייתי המדריך הראשון של המרחב, אני ועוד חברה מלה פלטה, היינו הראשונים שבאנו לארץ למכון למדריכי חוץ לארץ.
אז עלית על האונייה לבד או עם קבוצה? לא, הקבוצה של המדריכים, זה עוד לא הייתה עלייה, כן, אבל בנסיעה הזו היית לבד? הנסיעה הזאת למכון למדריכי חוץ לארץ, אני עשיתי אותה יחד עם הגרעין שאני הייתי צריך להיות חלק ממנו. אוקיי. הם עלו לכנרת, כן. ואני הלכתי לירושלים ללמוד. כן. עכשיו, באותה אונייה גם באו כל התלמידים שעמדו ללמוד במכון, מהשומר הצעיר, מהנוער הציוני, מדרור, מכל מיני מקומות, באו ואנחנו היינו שני חבר'ה הראשונים מלמרחב. עברתי 6 חודשים. רגע, אבא, שנייה. לאן הגיעה האונייה כשהגיעה לישראל? האונייה יצאה מבואנוס איירס, פעם הראשונה בחיים, זה היה משהו הזוי לחלוטין, לעלות לאונייה טרנס-אטלנטית, איטלקית, משהו בדרגה, בארגנטינה לא היה מה לאכול, הייתה בעיה שם באותה תקופה היו בעיות עם אוכל, לא היה לחם וזה, אנחנו עולים לאונייה ושם לחם לבן לחמניות ודברים באוכל בחדר האוכל של האונייה, אונייה מסודרת, רצינית. כן. עשינו הרבה פעולות, ואז אנחנו יצאנו מבואנוס איירס, כעבור מבואנוס איירס למונטווידאו זה לילה שלם, אתה עובר זה נהר, זה לא בים, זה נהר, נהר לפלטה. תדמיין כמה שזה הרוחב של הנהר, שאונייה טרנס-אטלנטית לוקח לה לילה שלם, מ-10 בלילה עד 7 בבוקר, לעבור את זה. זה הנהר הרחב ביותר בעולם. אנחנו משם עברנו לברזיל, הגענו לסנטוס, שזה נמל, ירדנו בנמל כמו כל הנוסעים באונייה, כן? אנחנו ירדנו בסנטוס לכמה שעות, עברנו לעיר וטיילנו שם ואכלנו, שתינו וחזרנו לאונייה, והאונייה התכוננה לעבור את אטלנטית. אנחנו עברנו לאפריקה, לדקר, שזה באפריקה בסנגל, הגענו לסנגל, טיילנו בשוק שם של דקר, אחר כך משם לספרד, ושנת 52, זה כבר שנת 52, בספטמבר 52, אנחנו הגענו לספרד, עברנו את גיברלטר, נכנסנו לספרד, לברסלונה, היינו שם כמה שעות וזה, ואחר כך בגנואה, באיטליה, החלפנו לאונייה ישראלית שקראו לה באותה תקופה אונייה איטלקית, גם לא זוכר את השם וזה, אבל נסענו עם האונייה לישראל איזה 7 ימים, לא יודע כמה מאיטליה. וככה הגענו לארץ, פעם הראשונה שאנחנו מול הארץ, מול חיפה, זה היה משהו נדיר. וכמובן למדנו שם במכון. אז רגע, מה הרגשת כשירדת בפעם הראשונה מהאונייה בישראל? זה היה התרגשות אדירה, תשמע, אנחנו מגיעים לארץ, זה לא מובן מאליו שאנחנו בישראל. הגרעין שבא איתנו, על אותה אונייה, הם הלכו לכנרת, להצטרף לאלו שנמצאים כבר בכנרת. בכנרת כבר היו 3 גרעינים של חבר'ה, ואנחנו נסענו לירושלים, וקודם כל להגיע לחיפה, ואחר כך את כל הדרך עם אוטובוסים של אותה תקופה, שנת 52, אוטובוסים כאלו, שזה היה משהו שלקח לא יודע כמה זמן עד להגיע לירושלים, זה ממש נסיעה ארוכה,
ולהגיע לירושלים זה היה פשוט מדהים, מדהים, מדהים. ירושלים הייתה קטנה והייתה רק החלק המערבי, כי כל החלק המזרחי לא הייתה. והשתלבנו בלימודים במכון, היה מאוד מעניין. אני התחלתי בכיתה ב' בעברית, לא באלף, בבית. וכאילו ידעתי קצת, אבל שמעתי שבכיתה א' יש מורה שהוא first class. אמרתי, אני לא רוצה להיות בכיתה ב', אני רוצה להיות בכיתה א'. אמרו, תשתגעת, מה אתה כבר לא, אני רוצה להיות. ואני עשיתי את הדבר הנכון, כי למדתי עם מורה זה היה משהו חבל על הזמן. הוא כתב ספר ללימוד עברית, מאוד מפורסם, אהרון רוזן, 1000 מילים, זה ספר מאוד מאוד מרכזי, לאלו שרוצים ללמוד עברית, ולמדנו עברית כמו שצריך, וכעבור 6 חודשים שלמדנו היסטוריה, ולמדנו כמובן היסטוריה של המלחמות, מלחמת השחרור וכל מה שקרה, וזה 52. כן. אנחנו מדברים על 52. אחורה זה מלחמת השחרור לפני 3-4 שנים. זה גם היה שנה 52 שבחן הוקמה. מה? קיבוץ בחן הוקם ב-52. בחן קם ב-54. 54, אוקיי. כן, אבל רגע, עוד לא הגענו. אז מה קורה? אנחנו ב-52 במכון, עשינו טיולים מדהימים, מאוד בתולים, בגלל שזה היה במסעיות, כמובן במסעית, הגענו למקומות שעוד לא היו מסודרים, אנחנו ירדנו לאילת למשל, הגענו לאילת, לא היה כלום, באילת לא היה רק צריף אחד, שזה היה לנשיא המדינה, והיה שם, הייתה מין תחנה בוא נגיד קיוסק, תחנה מיוחדת לקיוסק, ואיזה בדואי זקן עם גמל יושב מתחת לעץ, בטח איזה בדואי. מה? לא הבנתי עוד. והיה שם בדואי אחד עם גמל יושב מתחת לעץ. כן, משהו כזה, ראינו ככה ראינו את הדרך לאילת. לא עלינו בדרך כביש כמו היום, בזה היינו דרך מעלה הקרבים. כן, וזה לעלות עם, היו גם התקפות היו התקפות של הערבים, זה לא פשוט, היה שם אחרי זה הייתה התקפה של הערבים לאוטובוס בדרך לאילת, וזה היו ערבים, ואנחנו כמובן באו אנשים עם נשק, אני זוכר שהנשק שהיה להם היה רובה אנגלי, אני זוכר, הצטלמנו עם הרובה וזה, והיו טיולים לגליל, לכנרת, כל מיני מקומות, אבל ב-52 גם השתתפנו בהלווייתו של חיים ויצמן ברחובות. אנחנו היינו בהלוויה, כל המכון נסע להלוויה של נשיא המדינה הראשון, והייתה חוויה אדירה, וחוץ מזה לצאת לטיולים לתוך ירושלים, למשל ביום שישי, בשבת לא היו לימודים, אז ביום שישי כבר בערב יצאנו כל החבר'ה לטייל בירושלים, לא היו הרבה אנשים, אבל ירושלים הקטנה והמערבית, זה לא, ובשביל לראות את ירושלים המזרח, את החלק שאחר כך נכבש על ידי מלחמת 6 הימים, אנחנו היינו עולים לאיזשהו מקום קרוב להר ציון, והיינו רואים מה שקורה מצד השני, את החומות וזה, זה היה מרגש מאוד. ולאט לאט אנחנו למדנו, בתור מדריכים, למדנו הרבה דברים,
גם בתחום החינוך, בתחום ההדרכה, וזה הייתה הכוונה של המכון, להכין מדריכים, להחזיר לגולה, מדריכים מוכנים להדריך, זה היה על ידי הסוכנות היהודית וזה. 6 חודשים במכון, ואז הגיע 6 חודשים בקיבוץ. את החלק ההכשרה שלנו החקלאית והקיבוצית. באיזה קיבוץ? כמובן אני ודבורה נסענו לכנרת. אנחנו באנו לכנרת איפה שהיו החברים שלנו. תדמיין את המפגש הזה עם חברים. אני התחלתי לעבוד בפלחה ועבדתי, יום אחד עבדתי בתמרים ועשיתי את השטות של החיים, היינו לא ידענו כלום. אנחנו קודם כל הורדנו נעליים, חשבנו שאנחנו צריכים להיות כמו הצברים. ידענו מה קורה שנופלים העלים של התמרים, יש להם קוצים רציניים, ואנחנו חזרנו כולנו, אמרנו לא עובדים יותר פה, לא עובדים יותר. עוד פעם אחת שאני ביקשתי לעבוד ברפת, אז אמרו לי אין בעיה, אנחנו ניתן לך לא ברפת אלא במספוא, הכנה של אוכל לרפת. עכשיו איפה הכינו אותה? הלכו לקצור את זה, ואחרי שקצרו את זה הכניסו לתוך סילו, ואמרו לי אתה צריך להיכנס לסילו וללחוץ ברגל. מסריח. מה? מסריח. זה לא רק מצריח, עכשיו מה קורה? זה תוסס. תוסס, בטח. זה תוסס, ואתה יוצא שיקור טוטלי, אבל שיקור טוטלי, אתה לא יודע אפילו איפה אתה נמצא. מוציאים אותך ככה, מוציאים אותך. למדנו כל מיני דברים, עשינו טיולים בעצמנו, וזה הייתה חוויה, הגרעין התכונן להתיישבות, והיו חוויות של ריקודים ושל שירים ושל להיפגש ולצחוק. אני זוכר שהגענו לכנרת וכל הגרעין הגיעו לכנרת ועשינו כל מיני שטויות. למשל החבר'ה נכנסו לחדר האוכל עם מכנסיים קצרים אבל של ארגנטינה, שהיה כמו מכנסיים של כדורגל, של כדורגלנים, אבל המכנסיים האלו היו נחשבים בכנרת לתחתונים. הם השתמשו במין תחתונים בצורה אותו דבר. אנחנו כל הגרעין נכנסנו לחדר האוכל בשירים, לא יודע מה, עם תחתונים, בתחתונים, בעצם בתחתונים, וכולם אמרו הם משוגעים, כולם אמרו הם משוגעים. זה הייתה חוויה בלתי רגילה, וכמובן הגיע סוף בשנת 53. היית צריך לחזור חזרה לארגנטינה. ואז אני צריך לחזור לארגנטינה. והגרעין בינתיים, שמה בכנרת, נשאר, נפרדנו. אני נפרדתי גם מהמשפחה, הייתה לי משפחה בשער הגולן. הם כבר הגיעו בשנת 50, המשפחה שלי בשער הגולן, והיו לי עוד בני משפחה ברמת גן, בכל מיני מקומות שפעם אני אספר לך. בכל אופן, חזרנו לארגנטינה, ועזבנו את הארץ בצער רב, כי היינו רוצים להישאר ולהמשיך, אבל לא הייתה ברירה, התחייבנו, ואנחנו צריכים למלא את החוזה שלנו, כאילו, חוזה בלתי כתוב, אבל חוזה של הדרכה. ואיך חזרת לארגנטינה? באותה צורה, באונייה, באותו מסלול? אונייה, אותו דבר, לא היו עוד טיסות, שום דבר. אונייה לגנואה, ומגנואה לבונוס איירס. כן. כמובן המשפחה קיבלה אותנו וזה, חזרנו מהארץ. לא היו הרבה אנשים. ההורים פגשו אותך. לא היו הרבה אנשים, כן. לא היו הרבה אנשים שהיו בארץ. כן. עוד לא היה. אנחנו הגענו לפלטה, ארגנו לנו, מכבי ארגנה מסיבה קבלת פנים,
ואנחנו ארגנו עם דברים שהבאנו, כל מיני שטויות, הבאנו כרטיסים של אגד, כן, מזכרות, כל מיני מזכרות. מזכרות, ועשינו תערוכה, תערוכה של הארץ. ואנחנו הגענו לפלטה וסיפרנו, וסיפרנו את החוויות שלנו, וזה, וואו, קיבלנו מחיאות פאפה עם כל הקהילה, באו לשמוע את אלו החלוצים שהגיעו מישראל. אבל כבר אמרו לי, חביבי, אתה לא נשאר בלפלטה, אתה בא לבונוס איירס. זהו. אתה לא, אתה אחד מהמנהיגים של התנועה, הייתי המדריך הראשון שחזר, לא, בעצם עוד לפני שהיה למרחב, שהיה בתנועה חלוצית מכבי, יצאו שני חבר'ה למכון, שדרך אגב אחד נפטר לא מזמן בארצות הברית, שמואל רמבלר, ועוד אחד, משה ניסלבאום, משה אימבר, שהוא היום בארץ פרופסור באוניברסיטה חיפה, אחד מהוולקנולוגות הגדולים ביותר בעולם, אחד מהמומחים לוולקנים, ולנו, לי יש קשר איתו שוטף, כל הזמן אני מתקשר, הוא עומד להיות בן 90, ובחור מוכשר מאוד, והוא היה מדריך הראשון של תנועה חלוצית מכבי עוד, בהתחלה, אבל אנחנו בתור מדריכים של המרחב, המנהיגים של התנועה, הייתי בהנהגה הראשית של התנועה, שנת 52, זה כבר פעילות רצינית ביותר, ואני לרשות התנועה. התחלתי בבונוס איירס, הייתה לי קבוצה, הייתי מדריך, אבל גם הסתובבתי בכל מיני מקומות, בתור מדריך של המכון וזה, נסעתי לקורדובה ונסעתי לכאן ונסעתי לשם, בסופו של דבר עברו שנתיים, אני התחייבתי לשנתיים, בינתיים אני נסעתי לבעיה בלנקה, עבדתי בבעיה בלנקה כמה חודשים, בתור מדריך ראשי שם, והיה לנו כן מאוד יפה, מאוד, בדרך אגב הרבה חברים מבעיה בלנקה שאתה מכיר, שהיו חברי בחן, יוסי קריגר, זיכרונו לברכה, מנדס, זיכרונו לברכה, סיטו, אהרון שטיינר, כל אלו היו מבעיה בלנקה, והיו איתי, היו שם החניכים שלי, ואחר כך חזרתי לבונוס איירס, אמרו לי אתה נוסע לצ'ילה, בצ'ילה הייתה לנו תנועה שהייתה מקרטעת, אתה צריך לחזק שם את התנועה, הגעתי לצ'ילה בצורה מאוד מיוחדת, אני בתור מדריך עולה על רכבת ונוסע, מה זה יום שלם, ומגיעים לאנדים, הרכבת עולה במין מכשיר שהוא נתפס באדמה, זאת אומרת זה לא יכולים לעלות ככה, זה לא מספיק, צריך להיעזר על ידי איזשהו גלגל שתופס את זה, משהו חוויה בלתי רגילה, ונכנס לתוך טונלים כאלו, מערות, שאתה נכנס מצד אחד ויוצא מצד שני. עכשיו מה קורה? מכיוון שהיה רכבת על קיטור, על פחם, ואתה נכנס לתוך טונל, הכל מתמלא עשן. בטח. ואתה יוצא לצד השני שחור. כולם שחורים. כולו שחור, כאילו נכנסת. מהפכה. הגעתי לצ'ילה וקיבל אותי איזה יהודי מקסים, יקה, ממוצא גרמני, קייבל, איש אשכולות, וגרתי אצלו, בבית שלו, הוא קיבל אותי בכבוד, הייתי בישראל, אני לא סתם אחד, הייתי בישראל, ועבדתי שם, היה ביניהם לוצ'ו,
לוצ'ו מרין, ישראל מרין, משפחת מרין ועוד כמה חבר'ה שעד היום יש לי גם קשר עם חלק, ועשיתי שם מספר חודשים, לא יותר, 8 חודשים, 7 חודשים. חזרתי לבואנוס איירס, עברתי חוויה, סיפרתי את זה שהייתי בכלא, בגלל איזה בעיה של ניירות, זה כבר סיפרתי, ולאחר שסידרתי את הכל, קבעו שאני צריך לעלות לארץ, זה כבר היה 55. מה לעשות שב-55, סוף 55, אני צריך להתגייס לצבא הארגנטינאי. זה נגמר לי השנתיים של דחייה, ואני צריך להתגייס. אז יש לי, איך אני עושה בשביל גם לעלות וגם להתגייס? אי אפשר לעשות את זה. העיקר, התכוננתי לעלות לארץ, וזה היה בספטמבר 55, אני ממש צריך לעלות ב-18 לספטמבר לעלות לאונייה. דרך אגב, לא ידעתי איך הם ייתנו לי לצאת מארגנטינה, כי אם אני בגיל צבא, ממש בגיל צבא, איך בטח המשטרה מחכה לי באונייה, לא יכול להיות שסתם ככה. זה כבר 15 לספטמבר, ופורצת מהפכה הכי גדולה שהייתה בארגנטינה, שהיא הדיחה את חואן פרון. מהפכה צבאית בדרגה הכי קשה שאתה יכול לדמיין. בינתיים, אני בלה-פלטה זה היה תוסס מאוד, היו שם כוחות, נשמעו יריות הרבה, והיו כוחות מנוגדים, היו חלק שהם היו עם חיל הים, וחלק שהיו, שם זה מחולק, וזה בלגן. העיקר, אני בבית, נתנו לי לקראת העלייה לארץ, נתנו לי את החיסון נגד, לא יודע, משהו ש... מלאריה אולי. מה? אולי מלאריה או משהו אחר. אחד מהחיסונים שהיינו נותנים לקראת הנסיעות, ואז אני מתכונן ללכת לנמל. כשאני יוצא מלה-פלטה, אני רואה, אתה רואה משהו? זה בסדר, אני רואה את אמא. אמא נכנסה. אמא נכנסה. זה בסדר. לא משנה. מה? לא משנה. העיקר, אני... תמשיכו, רק שלום אני אגיד לך, הייתי עולה. נדבר אחר כך, אמא. רגע הגעתי, כן. העיקר, אני בלה-פלטה, ואני עומד לנסוע לבואנוס איירס, אני רואה בטלוויזיה, באחד מבתי הקפה שם בלה-פלטה, קרוב לתחנה הרכבת, אני רואה את הגנרלים שמדברים על זה שגירשו את פרון, ושעוד מעט החונטה הצבאית תעשה סדר במדינה, ותדכא את כל הכוחות אלו שמתנגדים לבלגן גדול. ואני בדרך לנמל, מתאושש מהחיסון, היה לי חום וזה, ואני מתקשר לסוכנות היהודית, שזה היה דרכה של הסוכנות, אני עולה לאונייה, ואומרים לי, תשמע, אתה חייב ללכת למרכז של משטרת בואנוס איירס. שם כל מי שיוצא מהארץ חייב להתייצב במשטרה. אמרתי וואלה זהו, זה תפסו אותי, אני בטח לא עולה לארץ. אני מגיע לשם, אומרים לי תשמע, זה לא, אתה בסדר, אתה לא, אין לך שום קשר עם הנושא של פרון וזה, ושל האלו שמתנגדים למהפכה,
אמרתי, מה פתאום, אני להפך, אני בעד, מה אני לא סיפרתי, ונתנו לי את האישור, ואני אומר לאבא ואמא, אני הולך לנמל, אני כבר יוצא. העיקר, האונייה שהייתה צריכה לקחת אותי, הגיעה, לא היו נוסעים, בגלל שהייתה מהפכה, נוסעים לא היו, אז הם הסתובבו והסתובבו ונשארו באורוגוואי וחזרו והלכו ב-15 ורק ב-24 לספטמבר הגיעה האונייה בשביל לקחת אותי ועוד לא הרבה אנשים, כי לא הגיעו הרבה אנשים לנסיעה, מהפכה בתוך המדינה. בינתיים אני באונייה, שם לקראת האונייה, אני שומע יריות בכל מקום, יריות, היה שם מהפכה. הייתה מהפכה וההורים נפרדו, אני נפרדתי בצער רב בגלל שאני משאיר אותם בבלגן, ואני יוצא עם האונייה. אני יוצא עם האונייה ונסעתי לבד. לא עם גרעין ולא עם מישהו ולא ליוו ולא שום דבר. אני נסעתי לבד. בעצם אני כבר הכרתי את הדבר הזה בגלל שכבר עשיתי את זה ב-52. למעלה הייתה בחורה מאוד מאוד נחמדה, צעירה בגילי, שבאה מצ'ילה, צברית שבאה מצ'ילה, שהאבא שלה כנראה היה שליח, והיא חזרה לישראל, ועוד זקן אחד שכנראה בא למות לארץ, ואנחנו שלושתנו יהודים היחידים שם, הישראלים בוא נגיד, היינו במשך הנסיעה ביחד. ואני עולה למעלה, וכשהאונייה מתחילה לנסוע, לשוט, יוצאת לכיוון מונטווידאו, ואני עובר בתוך הנמל, אני נוסע לאט, ואומרים לי, אתה רואה את האונייה הזאתי, אוניית מלחמה, זאת אונייה מפרגוואי. שמה יושב פרון. חואן פרון ישנו באונייה הזאתי, בורח לפרגוואי. זה אונייה מלחמה, אי אפשר לגעת בה, כי זה של מדינה אחרת, הצבא הארגנטינאי לא יכול לעשות שום דבר, הוא נמצא שמה. הוא שמר על עצמו בתוך האונייה הזאת. ואמרתי, וואלה, שלום פרון וזה, אני, יאללה, ממשיך. אני מגיע לאורוגוואי, ואנחנו היינו האונייה הראשונה שהגיעה לאחר המהפכה לאורוגוואי. מה אנחנו הדבר הראשון שרואים? תראה זה מעניין, הדבר הראשון שאנחנו רואים נושא מטוסים אמריקאי. שעומד שם בנמל של מונטווידאו, ומלא חיילים אמריקאים שהם מסתובבים שם בנמל, בעיר וזה. אמרתי, וואלה, האמריקאים ידעו שיש פה מהפכה, אז הם שומרים על האינטרסים שלהם, הם באו לשמור שלא יקרה משהו שלא רצוי להם. היינו באורוגוואי, הסתובבנו, כולם שאלו מה נשמע, מה היה, התנפלו עלינו, ואנחנו היינו היחידים שהגענו למונטווידאו. לאחר מכן הגענו לברזיל, אותו דבר, אותו מסלול כמו שהיינו כשנסעתי פעם הראשונה לישראל, והגענו לברצלונה. בברצלונה לא היה כל כך, היה מאוד מעניין בגלל שבברצלונה, שזה היה ספרד, עוד היה פרנקו, המשטר של פרנקו, ופרנקו היה פרו פרון. אחר כך פרון נכנס לשם לתקופה ארוכה בספרד, וכולם שאלו מה הולך אצלכם בארגנטינה, מה קורה עם פרון, מה קורה זה, והגענו לגנוע, אני יורד, נפרד משני החבר'ה שהיו איתי באונייה, אמרו לי,
אם אתה בגנוע כדאי שתיגש לבית הקברות, אתה תראה את הבית הקברות, זה משהו מיוחד במינו. זה כדאי שאם כבר תטייל במקום כזה, באמת זה משהו אגדה, שזה בית קברות עתיק, עם מונומנטים, עם פסלים, עם קברים שזה משהו מיוחד עוד מתקופות של המלכים, משהו פנטסטי. באתי לסוכנות היהודית, איפה שאמרו לי שאני צריך להיות, אמרו לי אתה עולה לאונייה ישראלית, שזה נקרא ירושלים. זאת תהיה הנסיעה האחרונה של ירושלים. אחר כך היא עוברת לברזל. אמרתי וואלה, אני זהר איזה אונייה זה. עליתי לאונייה, ואני עולה לאונייה, ואומרים לנוסעים, האונייה שצריכה לצאת לישראל, לא תצא לישראל, תצא קודם לצרפת. תצא לצרפת, שנת 55, אוקטובר 55. האונייה עושה רוורס, חוזר למרסיי, במרסיי עולים לאונייה, עולים ממרוקו, אבל לא מקזבלן או ממקומות, הגיעו מערים, כל מיני אנשים, פראים, מה לא עשו, מה לא ידעו בכלל מה זה מים בדרך הברז, לא ידעו מה זה שירותים, הם עשו את הצרכים שלהם במקלחת, בלגן, אני אמרתי מה אני עושה פה בתוך הזה שבוע ימים, לא יודע כמה ימים, ביקשתי משם שיעביר אותי למקום יותר, פחות או יותר שאפשר לחיות את השבוע, והעביר אותי יחד עם סטודנטים שחזרו מלימודים מכל מיני מקומות, דבר מוזר בשנת 55, ומעניין איזה דבר קטן, היו שם שני דברים, קודם כל הגיע גרעין של תנועת הנוער הציוני מקזבלן, מרוקאים שעלו לאונייה, חבר'ה נהדרים, פשוט בלתי רגילים, שמצאתי שפה משותפת איתה, אני כבר ידעתי עברית, כי אני הייתי במכון, אז דיברתי איתם בעברית, והם היו צריכים להיות בקיבוץ עין השלושה, הם היו צריכים להשלים את קיבוץ עין השלושה, בדרום. מתי האונייה נגעה בישראל? באיזה תאריך? אתה זוכר? מה? מתי האונייה הגיעה לישראל? וואו. לא משנה, לא חשוב, ב-55. 55. בסדר. אבא. אחרי יותר מ-20 יום, יותר מ-20. אנחנו עכשיו, אבא, אנחנו כבר מדברים מעל שעה, אז בואו נעשה... רגע, אני רוצה לסיים עם עוד משהו. בסדר. תראה מה זה, הדברים הם מתחברים ולא מתחברים, אתה כבר לפעמים לא יודע להאמין או לא להאמין. מי היה באונייה? הרי אני התחלתי את כל החיים שלי בביתר, בתור ילד. מי היה באונייה? מנחם בגין, עם אשתו והבן. הבן שאחר כך הוא היה שר בממשלת ישראל. כן. ואני רואה את מנחם בגין, לא יכול להאמין שזה פתאום אני, שהתחלתי בביתר, אני מסיים את השהות שלי בגולה, עם מנחם בגין על האונייה, הוא מלווה אותי לארץ, זה משהו הזוי לחלוטין. טוב, וככה הגעתי לארץ. יפה. הייתי רוצה לשמור את זה לפרק הבא, הפרק הבא שנדבר עליו יהיה מהרגע שנחתת בישראל, ולהמשך. אז עכשיו אנחנו 1.25 שעה דיברנו, אז זה היה מאוד מעניין, ואנחנו נסיים כאן כרגע, ונמשיך. מציע לכולם להצטרף לפרק הבא, שהוא סביר להניח לא פחות מעניין. זה החלק הכי משמעותי. כן, אז בינתיים אני מסיים כאן. להשתמע וניפגש. ביי. ביי. רגע, הבא, אני מסיים את